טוב, מד"א, היית במד"א, לא? אני עדיין במד"א. זה טיפ פרמדיק משופצר. יש פה את כל מה שיש בין טיפול נמרץ, שתכירי. בוא נתחיל. לי קוראים רועי, אני בן 50, אני גר בקדימה. אני אבא לנועה, אריאל ובן. אני עוזר רופא במקצועי ופרמדיק מתנדב במגן דוד אדום. אז השביעי לעשירי בעצם מתחיל בזה שהילדה הגדולה שלי נועה מעירה אותי בבוקר ומספרת לי בסביבות 6:40 שפרצה מלחמה. אזרחי ישראל היקרים, כוחות חמאס פלשו הבוקר לשטח ישראל בבוקרו של יום חג, שבת, ורצחו אזרחים תמימים, ילדים וקשישים. התקשרתי לאשתי ואמרתי לה, סשה, פרצה מלחמה ואני צריך לצאת, אני יוצא דרומה. והיא אמרה לי, נו, כמו כל פעם, פורצת מלחמה ואתה תמיד יוצא דרומה ועוד יומיים תחזור. אמרתי לה, יש לי הרגשה שהפעם זה ייקח טיפה יותר, אז עניין של לקחת את הדברים, להיפרד זריז מהמשפחה ולנסוע לדרום. אני ועוד חבר שקוראים לו אייל, מדברים בטלפון וסוגרים שאנחנו פשוט נוסעים דרומה. בדקות הראשונות זה עוד לא ברור, לפחות בשעות הראשונות זה לא ברור מה קורה. הכמות טילים שהייתה באוויר, הפיצוצים, זה כבר היה חריג. בסופו של דבר המחבלים לא פונים כאן ימינה לקיבוץ, הם ממשיכים לכיוון רעים לאזור מסיבת הטבע. בדרך מכוניות של מבלים שכבר נפגעו מגל המחבלים שהגיע קודם לכן. הכל שרוף. אתה מתחיל להגיע לאזורים שבעצם אתה נפגש, שבמרכז מבחינתי, דרום, אבל בתוך מדינת ישראל, אז השדות בוערים, העצים בוערים, ועדיין זה עוד לא מחלחל סופית, ואנחנו בעצם עולים על הציר של 232, הכביש שמוביל למסיבה, המון גופות בכביש, המון הרוגים מסביב, אבל בשלב הזה אנחנו נפגשים עם עוד חבר שמתקשר וקורא לי בתור פרמדיק ולאייל, הוא אומר לי, קטלן, איפה אתה? אני אומר לו, אני נמצא בצומת רעים. הוא אומר לי, תעצור, תיכנס לתוך רעים, יש שם עשרות פצועים. תוך כדי טיפול גם יש עוד נוח'בות ממש במרחקים של מטרים בודדים מאיתנו. זאת אומרת, הזירה היא פעילה עם מחבלים. בלט לי מאוד שיחה עם בחור ביישוב בשם יתד. הוא נשאר האחרון, הגענו אליו בסביבות 2 בלילה, שבין השביעי לשמיני, כדי לחלץ אותם מהיישוב הזה. והיישוב עוד היה מאוים, זאת אומרת, זו זירה מאוד קשה, יש המון הרוגים בתוך הרחובות של היישוב הזה ובצמתים שלו. כל האזור של החממות שגובלות משם לעזה, מסתתרים בהם עדיין מחבלים פעילים. זאת אומרת, מבחינתנו אזור מלוכלך, מאוים מאוד, ואנחנו באים לחלץ אותו והוא מסרב לעזוב. והוא שואל את כולם אם הם רוצים קפה, אם הם רוצים מוגה, והוא הולך בין חיילים, חלקם לא הרבה יותר מבוגרים ממכם, 18, 19, גולנצ'יקים, סיירת גולני היו איתנו, ומציע להם קפה, 2 בלילה. ואיזשהו שלב הוא שואל את כולם אם הם בסדר, כי הוא גם חווה. ואז אני בא אליו ואני אומר לו, לא יודע, הוא בערך בגיל 55 כזה, 60, אומר לו, אתה בסדר? וזו פעם ראשונה נראה לי שהוא רצה רגע לחשוב אם הוא בסדר, והוא אומר לי, לא. אז הוא אומר לו, אז אולי תצטרף אלינו, אתה לא יכול להישאר פה לבד. והוא אומר, ואם אני אעזוב, אז הם כבשו את היישוב. אני האחרון, אני סוגר את האורות, מוריד את השלטר. לא יכול להיות שאני עוזב פה, נכון? פינו את כולם, אני האחרון. ואני אומר לו, אבל אתה תישאר פה לבד, אף אחד לא יהיה איתך. כולם ממשיכים הלאה, מנסים לתאר יישובים אחרים. והוא אומר, נכון, אבל את הבית שלי אני לא עוזב. נכון, מושמוש? אריאל, תחי איתך אותך, ביי. הקשר שלי במשפחה לא השתנה, יותר התקרבנו.
אני חושב שכמו שאמרתי לך מקודם, מדינת ישראל היא מדינה בפוסט-טראומה כרגע. ייקח לנו הרבה זמן לחזור להיות נורמליים מבחינת איך שאנחנו מתנהגים באזרחות, איך שאנחנו מסתובבים. ההרגשה של הביטחון התערערה. אני חושב שהחוסן האישי והחוסן הלאומי שלנו בתור עם ובתור אזרח נפגע. אני חושב שייקח המון זמן לשקם אותו, שכולנו נוכל לשבת ברוגע ולהגיד וואו, מגניב, הכל בסדר, אנחנו חיים טוב. החוויה שלי עם אריאל, קוראים לה אריאל, שהיא מתגייסת להיות לוחמת, והיא בעצם קשה. מצד אחד אני מאמין שכל אחד צריך לבחור את השירות שלו ולעשות את הכי טוב שהוא יכול. יש לזה הרבה שמות, ואני קורא לזה פטריוטיות אמיתית. אני מאמין שמדינה יש רק אחת, אז צריך לשרת. הבחירה שלה ללכת להיות לוחמת היא בחירה שמבחינתי, מצד אחד אני מכבד, אבל כמו כל אבא גם מפחד. אני יודע על התפקיד שהיא הולכת, זה אומר שהיא תהיה בסכנה הרבה. אנחנו מקשיבים לך, הנה. לא תצלם אותי. מה זה לא צלם? ברור שצלם, אחר כך הוא יהיה לך תיעוד מהטירונות, חמודה. קודם כל, אתה נכנס לכל סיטואציה של לחימה בתור בן אדם אחד ויוצא אחר, אז תמיד לוקח משהו. גם אם זה לא מלחמה וזה קרב זריז, קצר, אז זה משנה אותך טיפה. קודם כל, הסיפור שלי קצת אמרתי לך, הוא מתגלגל קצת אחרת. אני מתישהו באמצע דצמבר, מספר חודשים לתוך הקרב, נפצע בג'באליה, עולה על זירת מטענים, אז עברתי שיקום עכשיו די ארוך דרך משרד הביטחון. חלק מזה זה מעטפת, זה גם מעטפת נפשית. אבל אני חושב שבסופו של דבר, החברים הקרובים בצוות, היחידה העוטפת, המשפחה של ההרוגים שנהרגו באותו יום, והפצועים קשה שהיו, זה מה שמזיז אותך קדימה. מבחינתי זה אירוע שכנראה ילווה אותי לכל החיים, ואי אפשר להסביר מה הריחות, מה הרעשים, הדברים האלה עושים, אבל בסוף אנחנו בסדר, אנחנו נושמים, וזהו, זה לוקחים הלאה. ובלב משאירים את ההרוגים ואת הפצועים שלנו, בייחוד מהצוות ומהיחידה, ובכלל, ומה שראינו, ולוקחים את זה איתנו, להבין שזה לא יקרה עוד פעם. ואני מקווה מאוד שזה לא יקרה עוד פעם.